הנושא שלנו היום, ההבדל בין תורת הגזע הנאצית, עם הרשמה, אפילו לא אמרתי תורת הגזע היהודית, כי אין משפט כזה, לכמובן אפשר בחרבנו. שיש פה כמה שאלות יסוד בסוגיה הזאת. שאלה ראשונה, זה השאלה מול מלחמת עמלק. המקום הזה להרוג את עמלק מאיש ועד אישה, ועד עולל ועד יונק, זה משפט מאוד מאוד חריף. רואים את זה בהפטרה. וזה כאילו בתפיסות המערביות של היום, קוראים לזה בשפה המערבית טיהור אתני, זאת אומרת, או להרוג עם שלם, שזה בקיצוני קוראים לזה רצח עם, ג'ינוסייד, זה השם של זה. ויש פה הרבה שאלות גדולות, כי מה השאלה הראשונה? השאלה הראשונה זה, אתה לוקח עם שלם והורג אותו בלי לחמול, אף אחד, ככה קיצוני, מה המשמעות של זה? עם ישראל הרי הוא חידד מאוד את כל העניין של המוסר בעולם. אהבת לך כמוך, או בכלל תקן עולם, עולם המוסרי, זו אמירה יהודית בכלל. אז מה זה אומר הדבר הזה? מה זה המצווה הזאת? זכור אשר עשה לך עמלק, לזכור את איבתו, לעורר שנאה. מתי עם ישראל, שמדבר על אהבה וחיבור, מדבר על שנאה? שאלה גדולה, הוא צריך לעורר את איבתו. ודבר נוסף, אתם יודעים היום, כל מי שמדבר על לאום, עם ישראל וזה, משאים אותו בגזענות, אתה גזען. עד כדי כך שהאום, לפני איזה 30 שנה, הוציא החלטה שציונות זה גזענות. אחרי זה ביטלו את זה, אבל הוציא כזה את החלטה, תחשבו על זה, למה ציונות זה גזענות? כי אם אתה אומר שבנת ישראל פותחת שעריה לעם היהודי, שאמרת עם היהודי, בעצם אמרת לאום, בעצם אמרת גזע, אמרת שהלאום הזה יותר טוב מלאומים אחרים, עכשיו, אם נשאל לא רק על זה, נשאל על לכאורה, זה מה שכתוב בתורה, תתחי עליון לכל גוי הארץ. אז זה לכאורה ממש מזכיר לנו, חלילה, את השפה והרטוריקה של תורת הגזע הנאצית. אז איך זה מסתדר? זו השאלות, שאלות גדולות בדור שלנו, הן שאלות יסודיות, שאלות יסוד, וצריך להתעמק בהן. אני אתחיל קודם כל בדווקא בתשובת השאלה השנייה שפתחנו בה, אחרי זה אמרנו לשאלה הראשונה שמחיית עמלק וכל הסוגיה הזו. אז לגבי השאלה הראשונה, מה ההבדל בין תתחי העליון שלנו לבין תתחי העליון של הנאצים, של עמלק? מה ההבדל? ופה אני רוצה להגיד, יש פה דברים מאוד יסודיים, ואם מבינים לעומק את הסוגיה, זה פותח שערים. ואני אספר לכם גם סיפור שהיה. לפני משהו כמו 15 שנה הייתי בתל אביב. למה? מדינה תל אביב, עיר תל אביב. חתנו תל אביב. והיה שם קבוצה של חבר'ה צעירים, באו לשמוע דברי תורה ובאתי לשם. חבר'ה רחוקים. ודיברנו אותם גם על נושא של בחר בנו עם כל העמים. אז אמרתי להם, תראו לעצמכם שאתם חבורה ש... הולכת ביחד באיזשהו מסע, נלך באיזה אי בודד, בואו נגיד לצורך העניין. אי בודד, ומנסים לייצר חיים על האי הזה. אתם מסירים חבר'ה, מנסים לעשות דברים וכו'. ויש לכם מנהיג אחד. הוא מנהיג, הוא קריזמט, הוא חזק, הוא עצמתי, הוא טוטלי. אבל מה? הוא אכזרי. והוא רודן. והוא גאוותן. והוא דורך על אנשים. יש לו סדר, יש ארגון, הכל, אבל הוא... איך תרגישו? מה להרגיש רע וזה? לא, הוא דורך אליכם, והורג את ההוא, והורג את ההוא, ומפריד, וזורק, ולא אכפת לו מאף אחד, רק בעצמו. מה זה, מה? אוקיי, תראו לעצמכם שאחרי שנה שאתם נענקים תחת עולו, אתם לא מכירים מה זה רודן. מישהו שהוא, אני קורא, בזמן אנחנו קראתי ספר לסטלין. ככה בין השמשות, בזמנים, תשמעו, רודנים, זה נורא. אתה יודע שסטלין עשה טיהורים בתוך הצבא שלו, צבא האדום. הרג עשרות אלפים קצינים. כל מי שהוא חשד בו, איזה חשד קל, פאק, פיק, פאק, פאק. הגלה מיליונים של אנשים לסיביר. עבודות כפייה. שאנשים מסביבו פחדו פחד מוות ממנו. כל מה שאומר, בום. אז היה 25 שנה החזיק ככה את כל ברית המועצות עשרות מיליונים. שהוא בעצמו פחד שהתנגשו בו, אז הוא... מלא שומרים, מלא מהקרמנים לווילה שלו, היו מאות סוכנים, כל פעם לוקח בחמש מכוניות, שוקפים אחד את השני. קיצור,
עכשיו, רודן, רודן זה רודן, זה... אם שר חינך, מחר אתה יכול להיות תלוי באיזה עץ, אין פה מה. אז אנשים, זה רע לחיות ככה, תחת דיקטטורה, אז אוקיי, אז נניח שיש לכם כזה מנהיג. מה אתם רוצים? להעיף אותו, נכון? נניח שאפילו הצלחתם, ישרתם כולכם, תפסתם אותם, יעיפו אותם, לא. על מה, עכשיו צריך, אפשר בלי מנהיג, נכון? מישהו צריך להוביל, מישהו צריך ל... אז אתם מחליטים, מסתוספים, אומרים, מי הכי פה מתאים? לא אני מתאים. הוא בחור טוב, הוא חזק, הוא מנהיג, יש לו יכולות. יאללה, אומרים לו, שמע, לפני שנעשה את ההפיכה הזאת, אנחנו רוצים מנהיג אחר, שישתף, שמנהיג טוב, שיאג לציבור, שיהיה לו ערכים. יאללה, אנחנו נמנה אותך. מה אתה אומר? בשום פנים ואופן לא, אמרתי. אמרו, מה קרה? בשום פנים ואופן. אמרו, מה קרה? אמרו, תראו, אני ישב פה שנה שלמה, ראיתי מה זו מנהיגות. ראיתי כמה מנהיגות זה דבר רע. כמה מנהיגות זה דבר תמה. כמה מנהיגות פוגעת. אני לא מוכן להיות איש כזה. אני לא מוכן להיות מנהיג בשום פנים ואופן. המנהיגות הזאת זה דבר כל כך שלילי, כל כך רע, כל כך מדכא, כל כך דורס, אני לא מוכן להיות מנהיג. בשום פנים ואופן. זה והמנהיגות ואני נפרדנו. אמרו, אתה מתאים, לא מעניין אותי מתאים. מה הייתם אומרים לו? לא, לא אותו, לחדש. זה לא מנהיגות. אבל אמרו לו, תראה את המנהיג הזה, תראה איך הוא נראה. תשנה את המנהיגות זה רובה. אוקיי. הוא לא רוצה, הוא לא רוצה לחזור ברובה. זה בדיוק, הוא ראה את הרובה, הוא לא רוצה. אוקיי. אז בואו, בשביל להסביר את העניין הזה שאתם אמרתם, להסביר את זה יותר ב... אתם יודעים שאחד התופעות המדהימות, אבל הקיימות לצערנו הרב, כאשר יש מה שנקרא הורים מכים. הורים מכים זה לא מכה קלה, מכים. זה צער גדול מאוד דבר כזה. עכשיו, המחקרים מראים שבנים להורים מכים, הופכים להיות בבגרותם, הורים מכים בעצמם, הרבה מאוד פעמים. זה מה שקורה. שאני אצלך מה קרה פה, איך יכול להיות? אתה שסבלת מהמכות, איך יכול להיות שאתה תעשה ככה לילדים שלך, איך יכול להיות דבר כזה? אבל זה קורה. אתה יודע איך זה יכול להיות? למה זה קורה? תשובת הדבר, שכאשר אבא מכה, ילד, שוב אמרתי, לא מכות, המכה קלה של אישור דעת, אלא מכות, אלימות, מוכן לכעסו, אז כאשר אבא מכה, אז בעצם הוא פוגע בבן שלו בשתי פגיעות, פגיעה קטנה ופגיעה גדולה. את הפגיעה הקטנה זה עצם המכה, והכאב והניכור. הפגיעה העמוקה היא שהבן לומד מהרב שלו, מהרב שלו, מה זאת הורות. הוא אומר, בשביל להיות הורה, לממש הורות, מה זה אומר? לתת מכות. הצריבה הזאת, המשוואה הזאת, התודעתית, הפנימית, בין הורות לבין הכאה, נצרבת לו בראש. ואז שהוא נהיה אבא, הוא אומר, מה זה אבא? מה זה אמא? זה מכות. כלומר, הנזק שנגרם לילד, זה לא רק הנזק של המכה, זה הנזק התודעתי שיוצר משוואה פנימית בין הורות לבין הכאה, לבין אלימות. זה הבעיה הרבה יותר חמורה. כי המכה כבר תעבור לו, אבל הצריבה הזאת התודעתית, היא הולכת איתו. וזה מנציח את השרשרת של האלימות. ואז הלאה והלאה והלאה והלאה. לכן הנזק התודעתי הוא הרבה יותר עמוק ומשמעותי מהנזק הפיזי. מה קרה למנהיג שדיברנו עליו מקודם? מה קרה לו? המנהיג הרשע, המנהיג הרע, הוא פגע בקבוצה ובאיש הזה, המנהיג האלטרנטיבי, בשתי פגיעות. פגיעה פשוטה זה עצם הדיקטטורה שלו, עצם האכזריות שלו, עצם ה... זה שהוא... זה הפגיעה הפשוטה, אבל הוא פגע פגיעה יותר עמוקה. מה הפגיעה יותר עמוקה? ההנחלה שלו לקבוצה, מה זאת מנהיגות? הוא כאילו אמר בלי לדבר שמנהיגות שווה, מה זה שווה? אלימות. מנהיגות שווה להיות רודן. מנהיגות שווה לרמוס את הזולת. מנהיגות שווה שכולם עובדים אליך. הפגיעה הזאת, שזו מנהיגות, שזו הפירוע של מנהיגות, זה פגיעה הרבה יותר עמוקה מאשר עצם הפגיעה. ולכן, כשאתה פוגש את המנהיג החדש, האלטרנטיבי, שיכול להחליף את המנהיג הקודם, והוא אומר לך, איזה מנהיגות, אני לא מוכן, אתה אומר, אתה יודע מה אתה עושה? אתה בעצם אימצת, מבלי דעת, את הדוקטורינה, את תפיסת העולם של המנהיג השלילי, שככה הבין את המנהיגות וככה מימש אותה.
אתה בעצם משרת את האידאה שלו, את הרעיון שלו, את התפיסה שלו, את צורת, את צורת איך שהוא רואה מה זה מנהיגות. אבל זאת טעות כבירה, אתה תיצוק תוכן חדש למושג מנהיגות, תוכן אוהב, תוכן מרפא, תוכן מצמיח, תוכן ששם סמכות, כן, ברור, סמכות זה מיני, אז חייב סמכות של מנהיגות, אבל הסמכות שכל עצמה וכל מהותה בדיוק הפוך, מאותה מנהיגות רודנית שעשה קודמך. ואם אתה לא מוכן בשום פנים ואופן, כי אתה אומר, אני לא מוכן לגעת במנהיגות, מה בעצם אתה אומר? אתה בעצם אימצת את המודל הרעיוני של מנהיגות, של המנהיג השני. אז ככה אתה רוצה שיהיה? וזה מה שאתה מאמין בו? מה היה לקבוצה הזו, לקבוצה בכלל? מה אם בכלל מוסד המנהיגות בעולם? אם ילכו ברעיון שאתה חושב ללכת איתו. עכשיו, ברגע שמנהיג כזה מבין את זה, אני אומר, וואו, וואו, אז הוא משחרר את המשוואה התודעתית שנצרבה, את סוף תהליך שחרור, ובעצם צריך עכשיו לבנות מוסד מנהיגות אחר, זה לא פשוט. מנהיגות אחר עם תוכן הפוך לחלוטין מהתוכן הקודם, עדיין מנהיגות, הובלה, ארגון וכולי, סמכות, אבל שבתוך תוכו יש תוכן הפוך לגמרי. מה שקרה למנהיג הזה, מה שקרה לילד מוכה, קרה לעם ישראל אחרי השואה. עם ישראל עבר שואה. אנחנו בפוסט טראומה, מובנים רבים, רמה לאומית משואה. זה היה אירוע מטורף, בכל קנה מידה, חושך שבחושך. איזה טירוף של רוע ואכזריות וסדיזם. אתם יודעים שחלק מהדברים שהכי קשה לראות בתמונות האלה, לא רק הדברים הנוראים, אלא החיוכים. החיוכים של הסדיסטים האלה כאשר הם היו מענים, מחייכים, משפילים, נהנים. אתה רואה את החייתיות, הניצולי שואה, הניצולי שואה קוראים להם חיות טרף, בדמות אדם. הם חיות, יותר גרועים החיות. חיות אין להם שכל, יש להם שכל לרע. הם קפדנים, הם ספרנים, הם מתכננים, הכל משמע להוציא לפועל, זה חייתיות רעה של שפיכות דמים. התפיסה הנאצית של המושג עליון, מה היא אמרה, מה היא נשאה בחובה? עליון, מה הכוונה עליון? אין לנו שכל האומות עבדים לי, לרייך, לגזע הארי, לגזע העליון, כולם, אני צריך לדרוך על כולם. יש כאלה שצריך לבעוט בהם לים, יש כאלה שצריכים להיות הגזע האמצעי, שצריך רק להיות אדום לרגליי, זה העניין, כולם צריכים להיות עבדים לי, כולם צריכים לשרת אותי, זה אני העליון, כל מי שלא זה מת, חולים זקנים למות, מה זה כל הדברים האלה? מוסר זה מום, לפי דעתם. הם אמרו שהמוסר, היהודים הביאו לעולם זה מום. הם אומרים שיהודים הביאו שתי מומים לעולם, ברית מילה ומוסר. הרסו את אירופה, למה? הוא צריך שאירופה תהיה טבעית, חייתית, החזק שורד, כמו חיה. אתה רואה זברה רצה? נכון? ובא איזה נמר לטרוף אותה, את מי הוא יטרוף? את הזברה החזקה שרצה, מה יותר דבר חלשה שכואב לה, שצולע לה? הוא יטרוף את הצולע, זה נמר. לחמול, לראות ערך, לעזור לחלש, לזקן, ליתום, לאלמנה, בדיוק הפוך, נדרוך עליהם, נרמוס אותם, נקרא אותם, נזרוק אותם לכלבים, ככה צריך. זה האכזריות הזאת, האטימות הזאת, הרוע הזה, זה הנאצים. זה לא בטעות, זה לא דמוני, זה ככה, הם מאמינים בזה, הם מדברים על זה, הם עטיפים לזה. וממילא, הם ראו ביהודי את האנטיתזה שלהם, הכי עמוק, הכי מהותי. אמר, ימח שמו וזכרו הצורר הנאצי, אמר, אני לא יכול לחיות בעולם שיש בו יהודים, או אני או הם. אי אפשר שאני מחיה באותו מרחב, כי המרחב שלנו פשוט הפוך, הפוך. ואנו פעם, אחד השיעורים שבמגילה, אתה רואה שיש טוב ורע, המושג טוב הופיע 17 פעמים במגילה, כמיין טוב. 17 פעמים במגילה, טוב, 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 הכל טוב. אם על המלך טוב, המלך טוב, המלך טוב, המלך טוב. טוב בעיניך, טוב בעיניך. אז מה על המלך טוב? בוא נהרוג את היהודים, המלך טוב. בוא נהרוג את המלכים, גם המלך טוב. אז מי אתה, אחשוורוש? הפך פח היה. פעם ככה, פעתה נהנתן. יש שני אידיאולוגים, יש אמן מפה ומרדכי משם. הם נלחמים, מה זה טוב? נלחמים על הנרטיב. מה זה טוב? מה זה הטוב? מה באמת זה טוב? הם שניהם שני קצוות. אחשוורוש והפך פח היה. הוא נהנתן, הוא תועלתן. מה שמתאים לו עכשיו, איתו הוא הולך. הוא לא אידיאולוג, הוא לא חיים ערכים, הוא חיים ערכים שאתה לשלוט. אז כל פעם זה נע לפי הרוח. על מה זה טוב באמת? אז איך נדע? יש פעם אחת במגילה שכתוב את המילה רע. אחת ויחידה, בכל המגילה. איפה? המן הרע הזה. שאסתר, מורידה את התחפושות, אומרת, אין פה טוב ורע, אין פה טוב וטוב. נגמר, אתה לא יכול לשחק לו לחתונות. גם להרוג אותי ואת עמי, וגם להגיד לי, בצחן חמצי המלכות בשבילך, זה לא עובד ביחד, יש פה טוב ורע. ולכן, זהו, אני או הוא, אין בעיניים. המן הרע הזה, זהו.
למה נבעת? תרתי משהו. זה קורת המסכות, המן הרע הזה, אתה לא יכול כל החיים להגיד זה וזה וזה, זה לא עובד ככה. זה או המלאק או ישראל, אי אפשר להגיד גם וגם, זה לא עובד. וזה העניין, העניין הזה, ההבנה שבעצם הנאצים השתמשו במושגים יהודיים, זה לא הפוך הרי, כי אנחנו היינו לפניהם, הם שם מושגים יהודיים, שמאוד דומים לעולם היהודי, רק עם תוכן הפוך לגמרי. זה נקרא בלשון הרב ציודה, תימאו את המושגים היהודיים. הם תימאו את המושג עם נבחר. הם תימאו את המושג עליון. הם תימאו את המושג גזע. אני חושב שאלה, גזע, זה דבר אותו. גזע, תחשבו על המילה גזע. בלי, עזבו את הנאצים בצד, שימו את כל זה בצד. מילה גזע, זה טוב או רע. שואל אתכם, מה זה גזע? מה זה גזע? גזע של מה? המילה גזע מאיפה באים? מאיפה לבעם? מה זה גזע? מה זה המילה הזאת? גזע של עץ, נכון? מאיפה בא מילה גזע? גזע של עץ, נכון? גזע של עץ, דבר טוב או רע? מעולה, למה זה מעולה? אבל הגזע יש לו הכי הרבה, הוא הכי רבי, יש לו הכי הרבה מזון. הוא הכי קרוב לאדמה, למקור המחיה, הוא יותר גדול מכולם. אז למה הוא טוב? מה התשובה? למה גזע זה טוב? מה? בדיוק, הנה את המילה גזע, קחו את המילה הזאת עצמה. גזע יכול להיות טוב מאוד, מחיה את כל האילן. הוא משרת את האילן בעצם. הוא שורשו. וגזע יכול להיות רע אם הוא מדכא את האילן. הנאצים הכניסו במושג גזע את זה. ואז אתה אומר, גזע זה רע. היום שאומרים גזעי, גזעי זה יותר טוב, נכון? גזעני ויש גזעי, כמו לאומי ולאומני. אז או מוסר ומוסרני. אז אני, אז זה גידותי. אבל גזעי, גזעי, אני גזעי, לא גזעני, אני גזעי. אז הגזע במובן היהודי, זה מחיה את האילן. יש לנו תפקיד לתקן עולם, אנחנו רוצים לאשר לשם א', ולרומם ולשמח את כל העולם כולו. לתקן אותו, לרומם אותו, להפוך את העולם לגלן, זה מה שאנחנו רוצים. אנחנו לא רוצים לדכא את האומות. אנחנו לא רוצים לדרוך עליהם. אנחנו רוצים לתקן עולם על חוד שדאי. להפנות אליך כל השארץ. אנחנו רוצים להאיר את העולם. זה התפקיד שלנו. אנחנו לא רואים את עצמנו במובן הדורסני, הדקני. ממש לא. זה לא הסיפור שלנו בכלל. הסיפור הוא סיפור הפוך לחלוטין. אנחנו קיבלנו על עצמנו משימה, כן? נבחרנו. לקבל משימה לתקן עולם. להפוך את העולם למוסרי יותר, לטוב יותר, להציל יותר, לעדין יותר, לגיבור יותר. האם זה קל המשימה שלנו לעצמנו לתקן עולם? היא משימה קלה? היסטורית, מה אנחנו סוחבים אותה? האם קיבלנו עליה מתנות או ביזיונות בלי סוף? שמדות, חרפות, האם דורשים מאיתנו דרגות אדירות של תיקון? וברמות הכי גבוהות שיש, מעצמנו, לעצמנו, ומתוך זה לכל העולם כולו. אנחנו, אפילו אחד בתוכנו שירצה לדכא את חברו, נעיף אותו, נגיד לו, מה אתה עושה צחוק? איפה זה עובד לך כמוך? איפה עובד בכלל? מה קורה? מה הדיבור פה? איפה הענווה שלך? עם ישראל ענוותנים הם, ענווים הם, בניי חושקני בכם. נתתי לכם גדולה ואתם נהיים ענווים יותר. לא כמו אומרת העולם, נתתי גדולה לנבוכדנצר, אני האלוהים. אמר, אני אעשה אלוהים. אני יותר עודן, ויותר גאוותן, ויותר שלילי. עם ישראל מקבל גדולה, אני יותר ענו. מה הראיה שלי? תגידו, איזה עם היו אומרים לו, אתה המיליון? והוא אומר, מה פתאום? בשום פנים ואופן. זה התעשות. הבנתם מה אני אומר? תחשבו כמה קשה לנו להסביר, אני צריך לתת שיעור שלם, להסביר למה גזענות זה דבר, לא הגזענות, כן? גזענות זה דבר שלילי, אבל עכשיו חברנו מכל מיני, זה דבר מאוד חיובי. צריך לתת שיעור שלם להסביר, אחרת, כולכם הייתם נגד זה. ככה אני מנחש. גם אני הייתי נגד זה. אם לא הייתי מבין לעומק את העניין. עכשיו צריך להיות עוד עם שאומרים לו, תשמע, אתה מדהים, אתה חזק, נבחרת על ידי אלוקים, הוא לא רוצה, בשום פנים באופן זו התנסות. זה עם ענב או עם גאוותן, בטבעו. זה המנה, גאוותן? למה גאוותן? כי כל השור שלו זה שזה בשביל גאווה. זה הטעות שלו. הוא לא מבין נכון מה זה שם החרבן. בגלל שהוא לא מבין נכון, הוא דוחה את זה. מה זה לא מבין נכון? הוא חושב שזה גאווה. שאם הוא, עם הגאוותן, הוא היה שמח מאוד. בקליפה, לא בפרי. הוא היה שמח להגיד, אני מעל כולם. אם הוא לא שמח, בפורש הלא נכון, מה זה אומר על הנפש שלו? שינוותנית. ברור. זה נקרא, נביאים אתם. למרות שזה מתגלגל לא נכון. זה מופיע בצורה לא נכונה, אבל במהות אנחנו שם, בפנימיות, שנייה. ולכן בעצם
עם ישראל, באופן פנימי ועמוק, הוא נבחר, לא בחרת עצמו, רק מנצים בחרות עצמם, נבחר להוביל את העולם לגאולתו לתיקונו. עכשיו תגידו, יבוא אדם ויגיד, רגע, רגע, גם אני רוצה להיות. זה משימה ענקית, נפלאה. אני רוצה להיות בסיירת הרוחנית, אני מוכן לסבול לעצמי את הכל, אני מוכן לקבל את זה. מה עושים? תשובה, מוצא תצרף. אתה רוצה לצרף? הנאצים אדם כזה, מוחלט. אנחנו על כולם, דורסים את כולם, אחד יגרום לו להצטרף. אנחנו רואים, אתה רוצה להצטרף, אתה יודע מה זה אומר? זה לא פשוט. אל תסתכל על החוץ של הממשלה, של הכוח, של הכסף. תסתכל על המהות. תבין מה זה במהות, במהות זה הפוך למה שאתה חושב. במהות זה מסירות נפש, לתקן עולם, זה לא פשוט. אתה רוצה? אני רוצה. אוקיי, אתה יכול להצטרף. ברצינות, באמיתיות, כן. אם לא, לא, אתה לא שייך לסרט הזאת. זה לא מתאים לך בכלל. כן, מה זה לשאול? גם זה נכון, גם זאת טענה, אבל מה שאני רוצה לטעון שעומק הטענה זה לא זו. כי כשיש באמת מנהיג שמוסר את הנפש שלו על העם שלו, כולם מבסוטים. העם והוא. אתה רואה את זה למשל בשיר על מונטיפיורי. כי אתה שיר על מונטיפיורי, הוא עלה למרכבה, מה הסוף של השיר? וכל הכבוד לשר. ממתי העם שר כל הכבוד לשר? השר! כל הכבוד לשר! מה פתאום העם שלהם שר כל הכבוד לשר? למה? אתה יודע למה? הרי הוא שר. התשובה היא, המשך של השיר, פה מתן בסתר, שם הנדבה. פה ציטה בלכי, וחיר של אהבה. לכן כל הכבוד לשר. אבל אם פה הוא לוקח בסתר, ופה נותן לך מכה, אז בוא תרד, מה אתה שר? קודם כל ככלל, תדע לך שעיקר הבעיה, זה לא השוויוניות הזאת שדורים עליה. עיקר הבעיה העמוקה, זה מה זה אומר להיות להוביל. ואם זה מה שזה אומר, וואו, מדהים. מי מוכן להיות במה בתפקיד המדהים הזה? הגדול הזה. זה עומק העניין. נוסיף לזה עוד, שאכן אנחנו לא טוענים שאנחנו בחרנו את עצמנו. מה שאנחנו נבחרנו. מה אנחנו קבענו? יש בעל הבית לעולם. יש בעל בחר אותנו. אתה לא מאמין, אל תאמין, אנחנו מאמינים. תגיד לי כן, אבל למה רק אתה ולא אחרים? הוא אומר לך, הוא בחר אותי. אתה רוצה להצטרף, אתה מוזמן. אתה מוזמן להצטרף. היי, תגיד לי לא, אבל אין הבדלים בין אף אחד לאף אחד. קודם כל בוא נשמע את השמאל של היום, אומר הבדלים. כולו הבדלים, טייסים, יחידות האלה, יחידות האלה. כל היום משדר, יש הבדל, יש הבדל, יש הבדל. איפה הדמוקרטיה? אבל נניח לזה רגע, להיפוך המדהים שנעשה פה, אלה ששואלים פתאום הם לא שם. לא בכעניין, האם יש שוויון במציאות? הרי זה סתם סרט פשוט, זה פשוט לא נכון. האם מכל העשרה האלה כולם מתאים להיות מנהיגים? אתה מכיר עשרה אנשים שכולם מתאימים באמת להיות מנהיגים? זה ככה במציאות? אני שואל אותך, תגיד לי אתה. ממש לא. ממש לא. יש אנשים מתאימים, יש שלא, כי זה כישרון טבעי. בדיוק הקומוניסטים, הבאת את הדוגמה הכי טובה, הקומוניסטים, שאמרו שכולם שווים, כולם חברים, נכון? גם חבר סטלין. כשמדברים, חבר סטלין, הדיקטטור רוצח ההמוני, 30 מיליון אנשים, רצח, גלס, מה זה מלך? לא מלך, הוא מלך שדורך אנשים כמו נמלים. קראו לו חבר סטלין. זה קשקוש, זה קשקוש, זה ניתוק מהמציאות, שמתהפך עליך בסוף פי מיליון יותר גרוע. עדיף להגיד, מנהיג סטלין ולא חבר סטלין, ושדיקטטור הכי גרוע שבעולם. זה רק מילים, מילים בחינם. המציאות היא הפוכה לגמרי. במציאות יש מדרג, אין שוויון. טוטלי. יש שוויון מהותי בין הנשמות של ישראל, שוויון מהותי, אבל בפועל יש דרגות שונות במציאות. אי אפשר להכיר את זה, מי שמכיר את זה יוכל בסרט. מה, כולם באותו גובה? אבל כולם צריך שוויון, מה לעשות? יותר גבוה, מה לעשות? פיזית, גם כישרון. אחד מוזיקלי, תן לו שתי מנגינות, הוא מעיף לך עוד 10 מנגינות מעצמו. השני, כל החיים עובד קשה להיות מוזיקלי, אבל לא מצליח. יש לך חוסר שוויון, מה לעשות זה ככה? זאת המציאות, מי שלא מכיר את המציאות, הוא חי במנותק. יש אחד שחכם, תן לו דבר עמוק, פיש בשנייה הוא קבל, והשני, לא נכנס, מה לעשות? והשני בונה ארון, פיק, פק, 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 רוצה לו תפארת, והוא זה שמבין טוב, ונסה לבנות את הארון, לא זה כלום. נסה, שווה בסוף את היד, את המסמר, מתפרק לו הארון, רגע, למה הוא בשנייה תפס את הכל ואני לא? למה? זה ככה. ויותר עמוק, משורים אחרים הסברנו, זה דבר מצוין שזה ככה.
כי אם הכל היה שוויוני, איך היו נותנים זה מזה, לוקחים ונותנים, וכל העולם כל אחד מתחבר, כל אחד ערבים על הכל, וקבלים את הכל, אין בשום כלם, דווקא זה, פה יש יבוא, פה יש ייצוא, כישרון הזה, כישרון הזה, ככה בונים עולם. לכן זה טוב שיש שונות, זאת אומרת מצוין שיש שונות, זאת אומרת נפלא שיש שונות, זאת המציאות גם שיש שונות, מי שחי באיזשהו ניתוק שיחיה, זה לא המציאות. זה כמו שאתה רואה עכשיו, מה שמעתי מקודם, שמי שמדבר על השוויון בפועל, הוא לא, בפועל המציאות היא פשוט לספר את סיפור אחר, ואין לו ברירה, כי זה מתאים לו, אז פתאום שוויון נעלם. מעניין, תתעמק, אמרתי פה הרבה דברים, תתעמק. למה רבו? רק ברשותך, שנייה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה לו. אתה מתייחס רק לגרמנים. לפני הגרמנים לא היה... עוד שנייה. כל פעמים נחזור לעניין. אז כאשר אנחנו אומרים, תדחה עליון, אין הכוונה עליון במובן הנאצי, במובן הגאוותני, במובן הרודני. ממש ממש לא. זה פרשנות נאצית לאשר בחרבנו מכל העמים. אגב, שסיפרתי את זה לאותם חברים מתל אביב, את הרעיון הזה, שזה שהם חושבים ככה על עם ישראל, זה בגלל מה שהנאצים עשו, אחד התעצבני, מחשמם וזכרם, איך הם עבדו עליי. כאילו, זה פתאום קלט את זה, פעלו הסימון. וואו, איך הפנמתי את הדבור הזה? וואו, כאילו. כאילו, הם תאימו את כל מערכת המושגים. אנחנו צריכים לשחרר מהתאומה הזאת ולתת להם תכנים, למלא אותם בתוכן מסוג אחר לגמרי. כן. אפשר להגיד גם שכל כאילו מוגדר... קודם כל אני מסכים איתך שגם הקומוניזם היה בו רעיון יסודי שהוא טוב. ובאמת יכול להגיד שהם, אפשר לעשות את זה עוד פעם, אבל צריך להבין טוב טוב למה הוא נכשל. להבין לעומק, לא בפשטות. וזו הסוגיה שלהם, זה סיפור שלהם, להבין לעומק, למה הוא נכשל, מה זה אומר קפיטליזם, מה זה אומר תחרות, מה רע בתחרות, מה טוב בתחרות. זה סוגיות ארוכות לזמן אחר. הוא לא נכשל רק כי הוא חסיד וקדוש אקטיבי, לא, זה יותר עמוק. אבל זה לא לעכשיו. על כל פנים, אז אמרנו שבעצם, המושג המלכי, החשיבה המלכית, היא חשיבה הפוכה בתכלית לחשיבה הישראלית, ולכן תורת הגזע הנאצית היא פשוט הפוכה. בצד הזה בדיוק הפוך. ולכן מפה גם לגזר, שכל מי שיכול להצטרף, יכול להצטרף. מה זה אומר? אני כל מה שאמרתי מקודם. עכשיו, אם נשים לב, כאשר הקדוש ברוך הוא אומר לנו להשמיד את המלאק, רגע, נלך למלאך הזה, להשמיד את המלאק, אז... המושג הזה של השמדת המלאק, קשה לעם ישראל, קשה לו, באופן טבעי קשה לו, למה? כי אנחנו רחמנים דרך רחמנים. ואם גדולים קטנו, גדולים חטאו, קטנים וחטאו, לכן שאול, והיה ערב בנחל, נזקי נחל, אמר מה פתאום, על רגלי ערופה, עם אחד שנהרג ולא יודע מי יקר, ומביאים את זקני הסנהדרין, ואומרים לו שפכו את הדם הזה, שלא ראינו ונחנו אותו בלי לוויה. תחשבו איזה אירוע, אחד נפטר, גם היום זה לא ככה, גם היום לא מתייחסים בכזאת חרדת קודש לחיי אדם כמו שאנחנו מתייחסים. בתורה. מה זה, תחשוב, היום נניח שמישהו נרצח, כן, להבדי, ואתם את המשפט הגדול, ואתם נגדו הולכים, תבוא לפה, כולם ביחד, תמדדו, תשאלו, תחקרו, זה בא, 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 עולם שלם. אומר שאול המלך, ומה על אדם אחד שלא יודע מי יקעו, אמרה תורה, תביא, ואתה רוצה להגדה בנחל וכל זה, פה הוא מה שלמה, קטנים, מה איתם? ולכן הוא לא רצה. יצא בת כל זה, אמרה לו, אל תהיה צדיק יותר ממני. כלומר, זה נכון שהרצון הפנימי שלנו זה לעשות טוב ולחמול, זה ברור. לא סתם התורה אומרת, זכור, אעשה לך עמלק, אל תשכח. למה אל תשכח? כי אנחנו בטבענו, נשכח. למה נשכח? כי אנחנו רוצים לשכוח. כי בתוך תוכנו אנחנו טובים. אנחנו לא מאמינים שיש רוע, לא מאמינים. עם ישראל בשואה לא האמין שיש רוע. כזה, מפלצתי, לא האמין. הוא נטה יותר להאמין למשפט עבודה משחררת מאשר לרוע שהיה שבפנים. עם ישראל לא האמין. למה לא האמין? כי אנחנו הפוכים לגמרי. ולכן גם אחרי שזה קורה, אנחנו רוצים לשכוח. כי זה בדיוק מנגד את כל האופי היסודי שלנו.
המהותי שלנו. לכן אנחנו נוטים לשכוח שיש רוע כזה שקוראים לו עמלק. אומרת התורה, אל תשכח, אל תשכח. למה אל תשכח? למה אל תשכח? כי הוא קיים. כי הוא קיים. יש רוע בעולם, רוע מוסרי, רוע מהותי, שרוצה רע, הוא שואף רע, רוצה לעשות רע. מה שאתה רוצה, טוב הוא שואף רע. אתה רוצה לעזור לזקן, הוא רוצה לדרוך עליו. אתה רוצה לעזור לחולה, הוא רוצה לרמוס אותו. זהו, זהו. לא יכול להיות. זהו, יכול להיות. תגיד, איך יכול להיות? הוא מספר לך. אתם יצאתם ממצרים, עם של עבדים, שנרמס 210 שנה, לא עוול בכפו, עשקו אותו, רמסו אותו, גזלו אותו, חמסו אותו, סוף סוף הוא יוצא לחירות. ככה, בנפש של עבדים, איכשהו יצא לחירות. מה אתה, העם לידו, אמור לעשות? לחבק אותו, לחזק אותו, או לראות בו, להפיל בו חללים, ולהרוג אותו לפי חרב. אני שואל אתכם שאלה. תראו לצלך פה, יש עם נרמס, לא עוול בכפו, לא שעשה משהו רע. הוא עם טוב, הוא נרמס טעם. על ידי דיקטטורים שרמסו אותו, והוא רק עובר לידך. זה הכל, לא רוצה שום דבר. אנשים מסכנים. רק עכשיו יצאו מהכלא הענק הזה, ועבודת פרך. אתה ליד, מה תעשה? בוא, נכון, נשב עליהם, נהרוג אותם, נכון? מה אנחנו לא עושים? תגיד שואל לכם, מה אנחנו כמה היינו עושים? עוזרים להם, מחבקים אותם, נותנים להם לחם, מה, מחזקים אותם. שולחים משלחות הצלה וסיוע. על חשבוננו. נכון או לא? זה מה שאנחנו עושים. זה מה שאנחנו עושים. יותר טוב מטורקיה שעוד השמיצה אותנו וגדפה אותנו וחרפה אותנו. לא חרפו, לא גדפו, הם בעדך, שום דבר, הכל בסדר. לא היינו שולחים בשוחת סיוע. היינו שולחים. היינו נוחתים עליהם והורגים אותם, יורים בהם, פוסים בהם. על מה ולמה, מה קרה, מה עשו לנו? בסך הכל יצאו לחרות, יצאו לחרות רק עכשיו, תן להם כוח. נכון או לא? מה עשו עמלק? ואתה עייף ויגיע, והם באים. מה קרה, מה, מה, מה עשו לך? למה אתה, למה? סתם. אני אפוך ממך, אני נלחם בך, אני אחזרי לך. אוקיי. זכור מה שעשה לך עמלק. אתה לא צריך לזכור את המלחמה, תזכור את הסיבה. תזכור מי הם, מי האנשים האלה. איזה אידאה הם עושים, איזה אידאה רעה הם עושים בקרבם. ואתה המושא של הרוע שלהם. אבל כשתזכור את זה, ישר תסתם אותם. מה זה תסתם? תחיק אותם, תלחם בהם. הם הפוך ממך, הנה תראה. כל פעם שהתורה מזכירה את עמלק, היא מזכירה את הסיבה המוסרית, היא לא אומרת סתם, ככה אמרתי. היא אומרת, העם הזה רע. היא אומרת, זה בזכור, היא אומרת, זה בשאול המלך, פקוד פקדתי אשר עשה עמלק בדרך ישראל מצרים, למה פקוד פקדתי? תגיד לך, תחי את עמלק. לא, פקוד פקדתי, לא שם אחי את עמלק. העמלק הזה נושא בתוכו גזרינים של רוע. לכן צריך להחריט אותו, לא סתם. תגיד לי, רגע, אבל מי אמר שזה עובר בין הדורות? ואז זה הדור אחד, וזה לא, וזה, וזה. לא, לכן יש בורא עולם. אנחנו כבני אדם פשוטים, לא יודעים. אנחנו נגיד, דור הזה, לא דור הבא. אבל בורא עולם אני יודע, תספר לכם, זה עובר בין הדורות. כמו שאצלכם זה עובר בין הדורות, גם אצלם. הם הנגטיב שלכם. ראשית גויים עמלק, ראשית גויים ישראל, אתם הפוכים מהם. הם לאורך כל הדורות זה עובר אצלם. כולל הקטנים האלה שאתם רואים התינוקות, הוא יהיה היטלר בבוקר. הוא יהיה אייכמן, והוא יהיה גבלר, והוא יהיה... גם אם הוא פעם קטנים תינוקות, נכון? כל אלה. מה שאתכם שדעת, רק יש פעולת מעקב הידועה כזאת. בא איזה רופא, הציל את ילד הקטן, ובסורות תמיד, ובסורות. בא לאמא שלו, ואז אמרת לו, ואז אומר לה, הרופא, אל תדאגי, אדולף הקטן יחיה. ואז השאלה היא, האם הוא צריך להחיות אותו או לא? אני אשאל לכם שאלה, לכם יש שאלה? יש לכם שאלה? לא. בלי אין שום שאלה. אם יודע ודאות שזה הוא, שום שאלה בעולם, ברור. מה, לחמור עליו זה לחמור על רוע מטורף של מיליונים. מה אין שאלה? שאלה? שאלה בית מעשה את זה. עם שם. ואתה המצרי. המצרי. השאלה דורות. אין הדורות. אין שאלה, נכון? אז מה הקדוש ברוך הוא אומר, תדעו לכם, זה העם הזה, נקודה. תגידו, רגע, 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 מה? אין בחירה לעם הזה? נולד העם, אתה אומר, אין לו בחירה. הוא ראה ואותי להיות משמד. תשובה, יש לו בחירה. בדיוק כמו עם ישראל לצד השני. האם זה שאתה יהודי, ונולדת לעם, יש לו משימה וגודל וקודש ונשמה מדהימה והכל. אם אין לך בחירה, יש לך, יש לך. במקרים הכי קיצוניים, אתה יכול אפילו לתק מהעם היהודי לגמרי. יש דבר כזה. בדרך כלל ישראל, שחטא ישראל הוא, אבל אם בחרת להתנתק לחלוטין, אתה יכול, יש דבר כזה. אם אתה שונא את עם ישראל, ושונא את המוסר, ושונא את התורה, יש דבר כזה, שהוא מחית, קראת. יש דבר כזה. גם בעמלק, אתה לא חייב להיות חלק מהאומה עמלקית. אתה יכול לבחור להתנתק ממנה. לפי הרמה, אפשר גם להתגייר. יש מחלוקת תנאים, האם גר עמלקים מקבלים אותו, מקבלים אותו. מחלוקת תנאים, הרמה פסק שמקבלים אותו. אפילו גר, גר. הרמה פסק שאפילו עמלק קוראים לו לשלום, ואם מקבלים שם יצא מנוח וגר תושב, גם לא הורגים אותו. עליו, גר עמלקי זה יפסק ללכה ברמבה, אפילו גר. כלומר, אתה יודעים מה, אל תהיה גר. תצא מהמלק, תתבולל באיזו אומה אחרת. אתה לא רוצה להיות עמלקי, תצא משם. לך, תהיה שוויץ, תהיה
כל עוד זה, תהיה משהו אחר, תהיה. אף אחד לא מחפש אותך. בחרת להתנתק מהאומה הזאת, תתנתק. אבל אם אתה בוחר להיות חלק מהאומה הזאת, אז הפרט הופך להיות חלק מהכלל, אוקיי, על זה אתה מת. בחרת להיות חלק מהאומה הרעה הזאת, עם ה-DNA שלי, אז זה אוקיי. אתה לא רוצה, אתה מפריע לך התוכן הפנימי של האומה הזאת, אתה רוצה הפוך, אתה רוצה תוכן ישראלי, לך על זה, תתגייר. אתה יודע שפה, פה בספר יריחו, היה גרשנים, יהודי צדיק, שהיה נכד של נאצי. התגייר? לא היחיד, היו כמה וכמה כאלה. שכל כך סלדו מה שהסבא שלהם עשו, או ההורים שלהם עשו, שהם התגיירו. והוא גר. מצווה לנו לאהוב או לקרבו. אז זאת אומרת, יש לך בחירה, אם נשתייך לרוע הפנימי הזה עם הדנ"א הזה או לא. עכשיו תשאלו אותי, האם הגרמנים של היום, זה עמלק לכל דבר ועניין? התשובה היא לא. אנחנו לא, אין לנו נביא שיכול להגיד, זה העם הזה. אז מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים שכל עם שנושא בתוכו, שהוא מרכבה, שהוא גילוי של האתוס, של הרעיון היסודי, של הרוע, ושהוא נלחם בישראל מהמקום הזה, מבחינתנו הוא עמלק, ככה הוא גדולי ישראל. אולי היום זה איראן. גם זה לא פשוט, כי השאלה אם העם האיראני כמו ההנהגה האיראנית, זה מסובך. זה מורכב. אצל הגרמנים, כולם התחברו שם. כמה היו צדיקים בסדום הזאת? 5,000 איש, במכתרת הגרמנית. שיתפו פעולה ו... כל המוחות וכל הסומה, זה דברים נוראים. כולם ידעו, או לא ידעו, לא ידעו, ידעו גם ידעו. אז זה משהו אחר. יותר מזה אני אומר. אתם יודעים שהניצולי השואה, כשהם, וגם בתוך המחנות, בתוך תאי הגזים, הם היו כותבים אפילו בדם, את המילה זכור. שמעתם על זה? לזכור, לא לשכוח. הם באו עם איזה מסר, לזכור, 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 לזכור. הרבה מאוד מהם. זה פרץ מהנשמה שלהם. אז הם למה? כי הם אמרו, אנחנו לא האמנו שיש דבר כזה. חייבים לזכור, זה חייב להיות ערוכים, ולהיות לשים לב, שיש רע בעולם. תזכור. אנחנו אומרים זכור או יזכור, כך. אני אומר שבעצם הזכור, מצוות הזכור של זכר עמלק, פרצה מנשמות ישראל אחרי השואה. עד השואה לא הבנו מה זה אומר. לא ידענו. חשבנו כמו שאול המלך. טוב שאסתר המלכה לא נכנעה למוסרניות של המן שהתחנן על נפשו לאסתר המלכה. רחמים הוא ביקש. הוא ידע שפה יכול להפוך אותנו, את עם ישראל, הרחמן והטוב, להפוך אותו דרך הרחמים, לשבש את דעתו המוסרית. לא שהוא מוסרי, הוא לא קצה של מוסרי, אבל הוא יודע לדבר בשפה מוסרית בשביל לרבור לכבוש אותך. כולל הנאצים, שידעו להשתמש היטב ברטוריקה המוסרית כלפי העולם, נגד המוסר. בשביל לא המוסר זה קליפת השום, זה כלום, זה אפס. אבל בשביל לשכנע אותך ולפיל אותך בפח, הוא ישתמש בזה. אין לו בעיה. הוא ציני, הוא... אין לו שום כלום, להונות, לרמות, לשקר, לרצוח. הכל בשבילו קשר ומותר לכתחילה ומצווה. ככה הוא חי, וזה מה שהוא עשה. הונאות ענק. גזלו וחמסו ושלדו ו... אז... זה אני אומר, אנחנו אומרים הזכור הזה פרץ מהנשמה של ישראל. אמרו, זכור! לא, אנחנו לא ידענו עד כמה זה. אבל בוא נושא להם ידע. הוא ידע גם ידע. הוא אמר, אני יודע מה, אני יודע מה זה. תשמעו לי, אל תהיה צדיק יותר ממני. כל המאחרים על האכזרים, סופו לתחזר לרחמנים. כשאתה צדיק יותר ממני, תראה מה יקרה עוד. שעוד... 3,000 שנה, אתה חושב שיקרה? אתה לא יודע, 3,500 שנה, יקרה מה שיקרה. אין לך מושג. אתה צדיק יותר ממני, אחי. מאיפה האחרים שלך באו? מאיפה הנשמה שלך בך? מאיפה אתה יכול להרגיש את הרגישות המוסרית? מי הציל לך אותה? מי נימד אותך עליה? אני נימד אותך. אני משוכן בתוך מני ישראל. אל תהיה צדיק יותר ממני. לא, לא כי זה לא טוב שאתה מרחם, זה טוב מאוד. אבל אכזרי זה לא טוב. אחריך אני יודע אם זה עובר באומות, זה יש בעל הבית לבירה. אומרך, אני אומר לך. מי שרוצה, שיצא ויתגייר. יש לו בחירה גם. כן, שאלות. למה דווקא המלך, קודם כל היו הרבה עמים שנמצאים אותם בזמן המלך, וגם בזמן פה של הנאצים, נגיד סתם, אמריקה בסיפור, שהיא לא לקחה הרבה יהודים, וכל מיני עמים ששיתפו פעולה מהצד, ראו, ידעו ולא הגיעו, ולא, אז למה זה לא אכזריות, זה אני אומר... כן. זה החשברוש. בואו נפתח דמות של החשברוש. החשברוש הוא יותר התאנסן יותר מכל דבר. החשברוש הוא לא רק כמו אמן. הוא לא אידיאולוג של רוע. הוא אינטרסנט. אם זה מתאים לאינטרס שלו, הוא אפילו גם רוצה קצת. הוא גם בעד. למה בעד? כי אצל מות העולם יש סכסוך, יש קופלי פנימי. בין המוסר לבין
הרצונות היצריים שלי. אבא שלה להביא את המוסר לעולם, אבל זה, איך אומר הרב קוק, יש טינה בלב, כלומר, תחשבו על זה, יש, רוצים לעשות איזה מעשה בעייתי, ויש מישהו שאומר, זה לא מוסרי. בסדר, מה לעשות, הוא צודק, אבל עדיף שלא יהיה פה. יש איזה מין קופליק, איך להתייחס לעולם המוסר. ולכן, עולם שתק, הנצרות, היהדות אוהבת, או אסלאם, מתחרים ביהדות. הרי אם היהדות צודקת, כל הנצרות היא עירבוב של אלילות ושל יהדות. אז יש שנאה, יש לי נשמת עמוקה, יש קנאה בישראל, שנאה לישראל. יש תחרות בישראל, יש גם סכסוך פנימי. אז מעדיף לשתוק, הוא לא יעשה את זה, אבל לשתוק אם זה קורה. יהיה לו גם איזשהו איזה, להרבה מהם איזה נחת רוח, שזה קורה. אבל הם לא נאצים, הם מסוכסכים. הם בעיקר אינטרסנטים. אז לכן זה האמצע, אז יש בזה הרבה פשעים, הרבה חטאים, ואף על פי כן זה לא נאצים. זה לא השורש הרוע, עובדה שהם הפוך. אחרי השואה ואחרי זה, הם כן מאמצים באופן יסודי את הקוד המוסרי של עם ישראל. זה היה הוויכוח בינינו לבין הנאצים. מי יוביל את העולם? הנאצים אמרו, אנחנו נוביל את העולם להיות חייתי. להיות מה שהם קראו טבעי, טבעי חיה. זה הדרך, זה האידיאל, זה ה... אנחנו אומרים, תהיה מוסרי, תהיה אנושי, תהיה אדם גדול, תהיה אדם צדיק. תקדם את העולם. זה היה הוויכוח בינינו. מה זה מו, מה זה לא מו? עכשיו, זה שאחרי מוחמד העולם השנייה, קם אום, שמטרתו לשב זכרים דרכי שלום, זה הצלחה ישראלית. שעברה דרך הנצרות, הרבה צורות, אבל זה הצלחה ישראלית. עולם יש הרבה זמן עד שהאום יממש את זה באופן מלא, אבל יש התקדמות גדולה בעולם. יש לנו עכשיו מושג שנקרא הבנק העולמי. בנק העולמי זה בנק שחברים בו 189 מדינות, שהוא מלווה כל שנה עשרות מיליארדים, 30-40 מיליארד, למדינות עולם שלישי, כדי לפתח את המקומות העניים. גם נעשה לחברה פה, גם כן. כל מדינה שמה סכום, יש לה מניות באופן כזה גם, ומשקיעים לפתח עולם שלישי. יפה, קדמות. עכשיו, זה לא שאין אינטרסים, יש הרבה אינטרסים, יש הרבה משמעויות, תתתם, הרבה דברים. אף על פי כן, עדיין זה יעד עולמי, שלא שמישהו שולט לבד, אלא יעד עולמי, כדי לפתח מדינות עולם שלישי. זה יפה, התקדמות. יש התקדמות בעולם. אבל זה, אבל המושג ההתקדמות זה בא מישראל, כי מאיפה בא הערכים האלה בכלל? חשיבה הערכית הזאת, בא מישראל, עבר דרך הנצרות, דרך האסלאם, עבר בהרבה צורות. אז זה עבר דרכנו. הנאצים לא מקבלים את זה בכלל, מה פתאום? את הדבר הזה, כולם יעבדים של אבא. הרייך בין אלף לשנים. הרב, אבל גם בזכות העמלק, אז עם ישראל גדל, כאילו, בסוף המציאות שבעולם היא... אין דבר, הקדוש ברוך הוא, אני אשאל לך שאלה אחרת. איך הקדוש ברוך הוא יצא כזו יצירה רעה? זהו, אז בשביל להטיב להם ישראל, שם ישראל יגדל מזה. אז זהו, זה אומר שהקדוש ברוך הוא ברא בחירה בעולם, הוא ברא טוב ורע, המציאות, שתי קצוות, ואת הבחירה לעולם ולישראל וגם להם, איך לחיות, איך לפעול. ולכן, זה שיש אלטרנטיבה, הפוכה, זה בדיוק מחדד אותנו. עכשיו, אני רוצה להגיד לכם משהו. כל מה שמעתי עד עכשיו, אז תמיד החשיבה הזאת והעמקות הזאת תמיד ציירה אותי, בסוף, מה ציירה אותי? כי בסוף מה, כאילו נהיינו אחרי השואה, אי אפשר לדבר. כל מילה אתה גזען, כל מילה, אתה צריך כל מילה להסביר ולהסביר, נכון? להסביר לעומק מה אתה מתכוון ומה אתה מתכוון, ולא כמו שאתה חושב וכו' וכו', נכון? עכשיו, זה קשה, זה כאילו כל מיני כאילו להסביר. אבל אחרי התפתחות, הבנתי משהו גדול. אני חושב שהוא יעלום מבחינת טוב, ההבנה שבו. שבעצם טוב מאוד שאנחנו אחרי השואה הקמנו מדינה. זה לא לפני. למה? אם היינו קוראים לפני, היינו יכולים, אנחנו בעצמנו, לטעות במושגים שלנו. מה זה המושגים של ישראל? מה זה עליון? מה זה מחרבנו? יכולים אולי לטעות כמדינה. זה שאנחנו אחרי השואה, זה מאלץ אותנו לחיות את המושגים הפנימיים שלנו. לא לטעות לרגע מה אנחנו כן ומה אנחנו לא. כאילו זה ברור שאנחנו לא, נכון? זה ודאי שלא. אז מה כן? אחר. סיפור אחר. חווינו קודם את הטראומה הזאת, אז זהו שלא. אז מה כן אחר? משהו סיפור אחר, יש לנו סיפור אחר לחלוטין. אוקיי, בוא נספר אותו. נספר אותו. נספר אותו מזוכח, מדויק, מכוון. זה נכון שעד אז אפשר ליפול ולהסתחרר ולהתבלבל, אבל כשאנחנו נדבר בשם התורה, נדבר בשם ישראל לדורותיו, נדבר באופן מכוון, באופן מזוכח, באופן מדויק. אבל שבא לתקן את העולם, ולא להפך, כמו שאפשר לפעמים לטעות, בכל מיני חיצוניות של מאמרים, או של תפיסות, או של... שמים מכאן. אז בדיוק הפוך, זה רק מזכך אותנו, וגורם לנו לחיות כמדינה, ברמה הרבה יותר גבוהה ומשוכלת. זה נכון, שיש משהו שאני אומר מחירים על זה.
בסדר, לאט לאט, עד שנזדקך, ואני מדויקים, במסר הלאומי שלנו, והעולמי שלנו, והפנימי שלנו, וככה נלך ונגדל את האמירה שלנו. לכן זה גם מתנה. זה מזכך, זה מדייק אותם. הבנתם? הופך את התפיסה. טפחה לטיבותה. כן, זה הבחינה של פורים. כן. אני הרב דיבר על הגרים, שאנחנו חוזרים אותם להגיע אליהם. כן. שהכוזרי היה ידוע על זה שהם מוזמנים, אבל הם בסוף לא יהיו שווים. אני אומר, כל המדבר הם נמוד שכנות הגיעו מן התקופה שהייתי בבוררים, או הכל יהיה שווים. מה זה החוסר שוויון הזה? אוקיי. השוויון, החוסר שוויון הזה, קודם כל הוא ברמת, הוא בהתחלה. קודם כל צריך לדעת שגם אפילו נבואה, זה לא פשוט, הכוזרים שלו, זה סוגיה גדולה, עובדה שהעובדי הגר הדומי של התנבא, ויש בעבת עליון שהוא ראשי ישראל שהוא גרים, בני מנה של אמן, לדעות רבי בני ברק, רבי עקיבא, וסיסרא, ורבי מאיר. עכשיו ככה, באופן עמוק, אז זה ברור שאהבת לך כמוך, אם גר זה כפול ומכופל, 36 פעמים זה יראה תורה לגר. אחינו אתה, אחינו אתה, אומר הרמב״ם לרבי עובדיה הגר. ואנחנו מצווים לאהוב אותו כנפשנו, ולעזור לו בכל, ואפשר להתחתן איתו והכל. אלא מה? האם למסלול שהוא עבר אין משמעות? זו השאלה. והתשובה יש משמעות. יש משהו לפעמים לא מאוזן בגר. יש, ומרוב התהליך שהוא עשה, יוצר, זה מטביע משהו איזשהו חותם, זה לא נעלם. יש איזו השפעה. עכשיו, לנו, בצד אחד יש איזו המון ברכה לעם ישראל. כי זה נותן לנו פרספקטיבה אחרת, מאומות העולם, איך הם באים, משמעות של אומות שלנו שבאים אלינו. זה נותן לנו הרבה ברכה מאוד לעם ישראל, וצריך לאהוב, צד שני, לפעמים הוא לא תמיד מאוזן. לפעמים הוא קיצוני מדי, לפעמים הוא יכול בקלות לחזור אחורה. יש הרבה, זה מורכב. אבל מה שזה מורכב, אי אפשר שהוא עכשיו ימני, רגיל, יש גוונים. עובר דור או שניים, ואז כן. אבל אי אפשר, זאת אומרת, צריך להבין את המסלול שהגר עשה. עכשיו זה משמעות, עכשיו יש לזה הרבה ברכה, זה הרבה שליחות וייעוד. ועם זאת, אז באופן לכן, באופן אמותי הוא כמונו לכל דבר, ועם זאת, זה לא עד הסוף. גם בתוך ישראל יש כהנים לבים ישראלים, כולנו אותו דבר, אז גם הישראל הוא לא שווה לכהן, איך הוא לא שווה? הוא לא שווה. מה שמעתי מקודם, זה ככה, זה תפקיד שלו, השליחות שלו. אז לגר, יש לסליחות מיוחדת, זה שווה ולא שווה. הוא שווה עד הסוף, מצד ישראלי, הוא עושה לי כל דבר, חינו אתה, חינו אתה. מצד שני, יש דברים שהוא לא שווה, כמו שהיה כישראל, לא שווה לכהן, באותו סקל. עוד שאלות. הרבה אמר שהמלאק יכול גם להגיד שהמלאק הוא במהות שלו רע, והוא יכול בכל זאת להתגייר ולהפעיל אותו. באופן פרטי, לא כאומה. אפילו כאומה רמה אומר שאם הם מקבלים צווה שם מצד בני נוח ומקבלים נשים בשלום, אז יכולה להורגים אותם. אוקיי, זה חידוש, אבל ודאי, ודאי שבאופן פרטי, כל אחד ואחד מהמלאק יכול לא להתחבר למרחב הזה. יכול לצאת מהמרחב הזה, יכול להיות במרחבים אחרים, או להתבולל בעולמות אחרות, או אפילו להתגייר, שזה וואו. יש רבי דזר שמה שלא, אבל אבא מפסק שכן. אז כאילו, בסופו של דבר, למה יש לו חוברה כאילו גם רע וגם טוב? אם לא היה בחירה, לא היה פה כלום. המלאק זה בדיוק ההפך מאיתנו. זה שיש המלאק בעולם, זה מעורר את עם ישראל כל הזמן. הטוב לא מובן מאליו. וזה שהטוב מוביל את העולם, זה לא מובן מאליו. אם אתה לא תהיה ערני וחזק ובהיר ונחוש, אז הרע, יש פה רע מולך, שהוא יתפוס את הבחורה של העולם. אתה לא יכול לשקוט על השמיים. זה דומה קצת למה שקורה היום עם איראן. שאחרי שאמרנו שואה, אנחנו מאוד מאוד עירניים לכל אמירה. אנחנו לא אומרים, שטויות, מה, מי? לא, נלחמים ושמים לב, במובן הביטחוני. אבל גם במובן הרוחני והערכי, צריך לשים לב לכל אמירה שהיא אנטי הטוב, ללחם, ולהגיד מה, כמה הטוב מעיל עולם ומשפיע לעולם. להיות באפקטיביות ובאקטיביות וביצירתיות, ולהבין איזה מסיבה כבירה יש עלינו, ואם לא ניישם אותה, אז אחרים יתכנסו להנהגה של העולם, מקומות השליליים, להנהגה השלילית של העולם. אם יש אמריקאי שהוא לא אידיאליסט, שהוא לא דוגל ברע, עדיין צריך להראות? ההבנה שלנו את ציווי התורה, שכל עוד הוא בוחר להשתייך לעמלק, אז הוא בעצם בוחר להשתייך אל הרוע הזה שנמצא שם. אם הוא רוצה, שיצא. אם הוא לא יוצא, אז הוא בחר להשתייך אל המרחב הזה. תצא משם. שהולך כל ההיסטוריה, אגב, המלאקים הרגו ורצחו, זה לא איזה חידוש. זמן שאול, זמן דוד. בזמן אמן, בא אמן, להשמיד, להרוג ולאבד
את כל היהודים, מנער ועד זקן, טף ונשים, ביום אחד. זה מה שהוא רצה. אנחנו חושבים על פורים, לא חושבים על התענית שלושה ימים. תחשוב על זה. להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מנער ועד זקן, טף ונשים, ביום אחד, שלום לבוז. זה מה שהוא רצה לעשות. וזה מה שרצים, ממשו באופן... לא, שוב, לא, אם היינו חווים את זה, היינו קשה מאוד לבין את זה. אחרי מה שעברנו, המציאות זועקת את, את הדבר הזה. מעצמנו, מהנשמות שלנו. כן. אז למה להרוג תינוק המלאקי? כי עובדה, יהיה איש המלאקי. והוא יהיה היטלר המלאקי. אבל אנחנו בעצם כשהורגים אותו, אז אתה שולל ממנו את האפשרות אולי לבחור בטוב. כן, אבל כל עוד הוא חלק מהאומה, ועכשיו הוא חלק מהאומה, נגמר העניין. אבל הוא לא יבחר בטוב. אולי. זה המצווה. המצווה שלנו היא, כל מי ששייך לומר זה באיזשהו אופן, אם הוא כבר גדול ויכול לבחור בטוב, אוקיי, שיבחר. אם לא, זה הנחת יסוד שלנו. עכשיו, אני אומר שוב, באמת, לולי המצווה התורנית, לא היינו יודעים לחבר בין הרוע לבין האומה אופן כך טוטלי. היינו אומרים גדולים, קטנו וחתים, קטנים וחתו. זה שם, היינו אומרים הרבה דברים. לא היינו יודעים לחבר את זה. לא לנו את הכוח לדעת לחבר את זה. בשביל זה יש בורא עולם, ספרנו את הסיפור שאנחנו לא יודעים מעצמנו. וזה בדיוק מה שאומר, אל תהיה צדיק יותר ממני. ואני אומר, אם מי שלא הבין, אתה יודע שלפני השואה, ישבו פילוסופים יהודיים בברלין, וחשבו שהאומה הגרמנית זו האומה הכי נאורה באירופה, אפילו בעולם. אני קראתי משפטים שאמר גדול הפילוסופים היהודיים, הרמן כהן, שהיה מגדולי הפילוסופים המוסריים, ניאו-קניטני, הוא אומר, אין יותר קרובים מאשר היהודים לגרמנים, ולאומה הגרמנית, ולתרבות הגרמנית, והמוסר הגרמני, ככה הוא דיבר, ככה הוא דיבר, ככה הוא חשב. לא עברו 10 שנים, לך תגיד את זה היום. תגיד את זה לפני 20 שנה. זה מה שהיה, הוא לא דמיין כמה שהוא פילוסוף, וחכם, ונאום. זה בן אדם, יש בעל הבית לבירה, אנחנו לא בעלי בתים. אני הפגשתי בה, אני רוצה לשואה, זר צדיק לברכה, קורא לו הרב ברוך, יהודי יקר מאוד, אישיות. פגשתי אותו בבית אבות, פה בירושלים. חיפשתי כמה ניצולי שואה שיהיו עדים. אני רוצה שיהיו עדים, אני כי שמעתי בשתי עדים. אז שמעתי. תנצלו את הזמן שנשאר. ואז הוא סיפר קצת, סיפר דיבורים על אושוויץ. הוא היה אדם גדול, הוא באושוויץ עודד את האנשים לא להתאבד. במסירות, איש באמת. והוא סיפר לנו שהוא הכיר את התרבות הגרמנית טוב. הוא אומר, אחרי השואה, היה משוררים, גיטה ושילר, ומה זה, איזה שירים, איזה רגישות. הוא אומר, אחרי השואה, גיטה ושילר, זה אפילו לא שווה את האבק של הציפורן שלו. זה? הוא כל כך ביטא את הריקנות, את הריקות החיצונית, שכל השירים הפשוטיות. אני ראיתי מה זה, הדגיש את מה זה אומר. הפער בין המציאות הגרמנית לבין כל הסיפורים, הדיבורים האלה של המשוררים הגרמנים. אז תמיד את שאלה, אז מה היום? אז אמרתי, אם היה נביא ואמרנו, זה המלאק, אוקיי, הנביא. כיוון שאין נביא, אז אנחנו לא יכולים להגיד, הגרמנים זה המלאק כל דבר בעניין. אבל מי שנושא את האתוס הזה, הוא המלאק. שזה שגרמנים היו לא בזמן שם, אז צריך פה הרבה זהירות והרבה חשדהו, והרבה, זה לא פשוט. יש סרטון כזה שראים את בגין, אחם בגין, סרטון לברכה, שהוא מספר על אחד מהם מקורט, הגיע איזה גרמני אחד, איזה שר חוץ, והגיע לכנסת, ושם דיבר על זה שצריך לעזוב את יהודה ושומרון, וזה, וככה, אז אומר בגין, מה, אני אתן לו להפקיר את העם היהודי? הוא אומר, אני יודע מי, אני יצאתי במחתרת הלוחמת, ראיתי את המוות בעיניים יום יום, אני אתן למי שרק לפני 20 שנה רצחו מיליונים של יהודים, שהוא יהיה אחראי על הביטחון של 3.5 מיליון יהודים בארץ ישראל? ושיבטתי לו, אומר, ועוד זה שיבטתי לו. ככה צריך, ככה צריך, זה הגאון היהודי שלנו. ואתה ואין תיתנו לנו מוסר, הם עטיפו לנו מוסר, לא מתביישים. ולכן קצת תיקון היה שהיו פה לפני 2-3 שנים, ביד השם. שאמר הנשיא הגרמני, אני מרכין את ראשי בבושה עמוקה למה שעוללו בני עמי לעם היהודי. מרכין את ראשי בבושה עמוקה. כשאני ראיתי את זה, נזכרתי בנבואה,
עוד ילכו אליי שכוח בני מעלייך. שכוח, מכינו שיהיה יבושה, בני מעלייך. תקיים במשפט הזה. מרקין ראשי בשעה עמוקה, איך הוא אמר? עכשיו זה עוד לא מספיק, צריך להוסיף קצת, אבל זה יפה לראות. שתכירו בגודל המסע שצוחבים, אתם תדעו, אל תפעולה לא מוסר. עם ישראל, מה אתם ממש לדבר? עכשיו שאלה, שאלה. האם זה אומר שעם ישראל לא צריך לעבוד על עצמו, לזכך את האישיות שלו? האם אדם מישראל לא צריך לזכך את האישיות שלו כי הוא מוסרי? התשובה היא, מה התשובה? אנחנו כל היום, כל יום, כל היום, כל אחד באופן אישי, בימים ובלילות, כל פעם שאני מזכחים את המוסר הפנימי שלנו, ואת האישיות שלנו, שאני נלווים יותר, צדיקים יותר, תיאורים יותר, כל הזמן. אבל מי עטיף על מוסר רק? ההוא שטובח בבני עמו, ההוא שבאום צבוע, ההוא ש... אל תטיפו לנו מוסר. אלא אם כן, אתה צדיק לפחות כזה. שתהיה מצב שלנו, נתנה כמונו, כמון דבר איתנו. אבל אם אתה לא כזה, אז אל תטיפו לנו מוסר. אבל האם זה לא מה שאנחנו צריכים מוסריים, אפילו מתאות? חושבים טוב, צריך לתקן. האם לא צריך לעבוד על עצמנו? צריך מה לעבוד על עצמנו? יום יום, זה טבעי לנו, אנחנו כל עושים את זה. נמשיך לעשות את זה עוד ועוד, ברור, צריך יותר יום לעשות את זה. אבל לפני שמישהו בעל תיף לנו מוסר, רק שיבדוק את עצמו. ואם הוא באמת בדרגה, אין בעיה, אנחנו נקבל ממנו. אבל אם הוא לא כמונו, הוא לא בדרגה שלנו, שיבטים. ויבדוק את עצמו ואחרי זה ידבר איתם. בסדר? אז זה האמירה שלנו, אנחנו בעד מוסר. ועוד משפט, טוב, יהי רצון שנזכה לתפארת ישראל ולתיקון עולם מלכות שדי ולאשר את העולם כולו. כן, יהי רצון, אמרנו.